ערב טוב, ערב טוב, 92.3 FM, 3ZZZ, חזרנו, דפנה ורונן איתכם, ערב טוב לכולם. מה שלומכם, כל טוב. אנחנו כאן בתוכנית מחדשים ימינו כקדם אחרי הפוגה קלה בארץ, ויש לנו תוכנית עמוסה, ואנחנו מתחילים בפינה שלא שכחנו אותה, פינת הגיל היפה, וכבר אומרים ערב טוב לדוקטור אורלי לחם קפלן. ערב טוב, דפנה ורונן, ברוכים מצוין. הבאים. ברוכים הנמצאים. אז היום אנחנו מדברים, או רוצים לדבר איתך, על ויטמין D. כן. תוסף ויטמין D, הייתי אומרת? אולי קודם איזה כמה דברי פתיחה בקצרה. המעמד הבינוני בכל העולם המערבי אוהב לצרוך בעשורים האחרונים ויטמינים מתוך ההנחה או מתוך המחקרים והתוצאות שלהם שבמזון שלנו אין מספיק ויטמינים ואין מספיק את החומרים הנדרשים לנו, ולכן אנחנו יש לנו תוספי מזון סינתטיים. נכון, ואנחנו דיברנו על זה לפני כמה תוכניות, כן. על כל התוספות האלה ומה כן לעשות ומה לא לעשות. כן, אבל אנחנו היום רוצים להתמקד בויטמין D, וגם לי יש איזה כמה מילים להגיד לפני שאנחנו נותנים לך את הבמה, ודווקא הייתי רוצה שתתקני אותי אם אני טועה, כי באמת האינטרנט מוצף במידע. שהצטמצם אצלי לכמה מילים הבאות, שבעצם עד היום אנחנו ידענו שהמקור של הויטמין D הוא בקרני השמש, ושהוא חשוב בעיקר לחיזוק העצמות, אבל אני מוכרחה להודות שהוא הפך לאחרונה ממש לכוכב לוהט, ויש המון מחקרים שמוכיחים שהוא מונע ומסייע גם סוגים שונים של סרטן, סוכרת נעורים, טרשת נפוצה ועוד כל מיני מחלות. ובישראל שטופת השמש, גם שם, לא כמו אוסטרליה, וזה כולנו יודעים, בגלל הקרינה החזקה, עדיין יש מחסור בויטמין הזה. נכון. קחי אותנו מכאן הלאה. נכון. אז בוא נגיד כזה דבר. ויטמין D הוא דבר מאוד חשוב. הוא לא דווקא דבר חשוב רק בגיל המעבר או רק לנשים. הוא חשוב מאוד בכל הגילים, וגם לגברים וגם לנשים. בגיל המעבר, לפני שאני עוברת מה בדיוק קורה עם ויטמין D, בגיל המעבר זה יותר חשוב לנשים, מכיוון שההורמון אסטרוגן, כמו שאמרנו, הוא גורם לכך שויטמין D לא ייווצר בגוף בצורה נורמלית, כמו לפני גיל המעבר. ולכן מאוד חשוב לנשים בגיל הזה לבדוק את ויטמין D. עכשיו, ויטמין D, כמו שאמרנו, הוא מאוד עוזר לגוף לספוג סידן. זה התפקיד הכי חשוב שלו. ועל ידי ככה הוא שומר שהעצמות תהיינה בריאות, והוא בונה עצמות שבירות, אוסטאופורוזיס. כן, שזה קריטי בגיל המעבר, לנשים. ובנוסף לזה, לאחרונה, כמו שאת אמרת, דפנה, מצאו שהויטמין הזה, יש לו המון תפקידים אחרים, הוא כוכב לא קטן. הוא משפר את מצב הרוח, הוא שומר על רמת אנרגיה גבוהה בגוף, יש לו פעילות חיובית על התפקוד של הורמונים מסוימים בגוף, הוא מונע דלקות, הוא גורם, כמו שאמרת, לירידה בסרטנים מסוימים, והוא גם יכול למנוע בעיות של הלב. עכשיו, מה זה בדיוק ויטמין D? ויטמין D זה אחד הויטמינים הבודדים שמיוצרים על ידי הגוף שלנו. הוא נוצר כשהגוף, כמו שאמרתם, נחשף לגלי אולטרוויולט מהשמש. אבל זאת אומרת שהוא בעצם זקוק למקור חיצוני כדי להפעיל, כדי לייצר את זה. אחד המקורות אין השמש, או כן. המקור העיקרי עד היום היה כן. השמש. עכשיו, הוא מתפקד כמו הורמון, והוא שומר על הבריאות של העצמות. ועל המפרקים, ועל ידי כך שהוא גורם לגוף לספוג סידן ופוספט, אוקיי? כן. לפני שאנחנו נגיע איך הוא מעשה את זה ומה קורה ומה אנחנו... זה, השאלה היא, מה אנחנו צריכים מויטמין D? כמה אנחנו צריכים שיהיה לנו בגוף? לויטמין D יש גבולות מסוימים. מעבר ל-2,000 יחידות מסוימים בגוף, זה מסוכן. אסור לי שזה יהיה יותר מדי גם. זה מעמיס על הכבד. זה יכול להרוס הרבה דברים, ואנחנו נגיע מה הסכנות. כן. אבל כמו שאתם אמרתם, מאיפה אנחנו יכולים לקבל ויטמין D? זה לא רק מהשמש. יש מקורות מזון מסוימים שכן מספקים ויטמין D, כמו דגים שמנים, סלמון למשל, ביצים, כן. שמן מהכבד של הדגים.
ולאחרונה אני דווקא קראתי מאמר מאוד מעניין שיש פטריות מיוחדות שיש להם כמות די גדולה של ויטמין D ומוכרים אותם בסופרמרקט היום. בטח מתכוונת לפטריות שיטאקי. יכול להיות מאוד. זה השם. יש גם מבחר גנטי מסוים של פטריות עם מבחר גנטי מסוים שמייצרות יותר ויטמין D. איך יודעים כמה? נניח... בדיוק. אז בנוסף על זה שיש שמש, יש לנו גם את האפשרות של הכדורים, אבל השאלה היא כמה, מה צריך לעשות. בדיקה אדם יכולה להראות מה כמות ויטמין D בדם. ולפי זה אפשר לדעת כמה בן אדם צריך או לא צריך. עכשיו, כמות הוויטמינים בדם שנחשבת נורמלית היא בין 20 ל-100 ננוגרם פר מיליליטר. כן. המצב האידיאלי הוא בין 50 ל-80 ננוגרם פר מיליליטר. אז אם אתה במצב הנמוך יותר, בוודאי שאתה תרצה לקחת תוספות שיתנו לך לפחות 1,000-2,000 יוניטס בגוף. והתוספות האלה הן יומיות. כדור אחד ביום יכול לשפר את המצב. אבל אם המצב הוא הרבה יותר גרוע ואתה מתחת ל-20, אז כמובן צריך ללכת לרופא ולבקש מרשמים לכדורים יותר חזקים. מה משפיע על הירידה, חוץ מאשר האסטרוגן אצל נשים, כי הרי אצל לגברים אין אסטרוגן, מה משפיע על הירידה בכושר של הכבד לייצר ויטמין D בגילאים האלה? עכשיו, הכבד לא מייצר ויטמין D. הוויטמין D נוצר בעור, ואז הוא מתפרק בכבד ובכליות לדבר שונה, ואז הוא יכול להיות פעיל. זאת אומרת, מהעור לכבד ומשם לכליות. בדיוק. עכשיו, מה יכול לגרום לכך שזה ישפיע? יש כמות שמש מספיקה, בסדר. אבל אנחנו גם בתור אנשים בעולם נאור. משתמשים במסנני קרינה. בדיוק, משתמשים במסנני קרינה, ואז כמובן האור לא חשוף לשמש. ויושבים רוב שעות היום במשרד בכלל, לא חשופים. בדיוק, נכון. ואז יהיה לנו כמות די רצינית בגוף. דבר נוסף, אנשים שסובלים מבעיות במערכת העיכול. אז למרות שנוצר ויטמין B בגוף, הגוף לא יכול לספוג אותו. ואז זה גורם לכך שיש למעשה חוסר בויטמין D, או הסימפטומים שדומים לחוסר בויטמין D. מה שמעניין הוא שאנשים עם אור כהה, יש להם באופן ממוצע כמות ויטמין D יותר נמוכה. כן, כי יש להם פחות חדירה. נכון, יש מניעה. ואם האנשים האלה נמצאים במקום שבאמת גם אין שמש, אז הם יכולים באמת לחלות לסבול מזה שאין להם ויטמין D. אורלי, יש לי שתי שאלות בשלב הזה. כן. אחד, אם נניח בן אדם נמצא, לבן אדם יש בבדיקת הדם שלו 25, זאת אומרת שהוא בטווח, עדיין מומלץ להמשיך ולקחת כדי לעלות ל-50? זאת שאלה ראשונה. כן. אוקיי. אז טוב, את השאלה השנייה שכחתי, אני אשתדל להיזכר בהמשך. כל מה שהוא מתחת ל-50, כן, כדאי מאוד לקבל סופלמנטים או תוספות של ויטמין D. כן, נזכרתי בשאלה השנייה, אם לוקחים סופלמנטס, תוספים, בתור הכדורים שאפשר לקנות בכל סופר, זה כן נספג שלא כמו מזון, שאת אומרת, נגיד, אם יש למישהו בעיות בקיבה או בעיות עיכול, הכדורים כן נספגים או גם הם לא? אם יש לבן אדם בעיות במערכת העיכול, אנשים שעברו ניתוחים או יש להם מחלות מסוימות, גם הכדורים האלה לא יעזרו. אז מה בשבילם? אז בשבילם כנראה יש, אני לא יודעת בדיוק, אבל אני חושבת שהמערכת הרפואית מצאה פתרונות לאנשים האלה. כנראה שתהיה הזרקה ישירה לכלי הדם. הבנתי. עכשיו, ויטמין D הוא ויטמין שמסיס בשמן, לא מסיס במים. נכון. זאת אומרת שגם צריך לדעת מה לאכול טוב ועד איזה גבול, כדי שהוא לא יעמיס יותר מדי על הכבד. בדיוק. היום יש איזשהו קומפלקס חדש של ויטמין D פלוס קלציום. נכון. זה כאילו רוצה לענות גם על זה וגם על זה. כשהקלציום עצמו הוא כמובן כמו יונים, אז הוא מסיס במים וזה מסיס בשמן. מה מומלץ בקטע הזה? מה מומלץ? עכשיו, קודם כל, מה אתה בכלל לוקח זה דבר שמאוד צריך להיות מאוד אישי. וצריך להיוועץ כמובן גם ברופא וגם ברוקח. אבל לפני כן, קודם כל, למה זה כל כך מסוכן שאין ויטמין D? מה נורא, אוקיי, אז זה יש בעד. הבעיה עם ויטמין D שלא יודעים שיש לו חוסר, אתה לא רואה סימנים, אנחנו לא רואים סימנים מיידיים. אוקיי. ועד שאנחנו כבר
רואים את הסימנים, זה כבר מאוחר מדי. כן. זה יכול להיות מסוכן מדי. ולכן כדאי מאוד לעשות בדיקת דם. אני ממליצה לכל אישה שבגיל המעבר, או קצת לפני גיל המעבר, לעשות בדיקה לראות אם באמת יש לה חוסר בויטמין D. על זה אני יכולה להוסיף שזה רק עניין של השנים האחרונות, אבל אני יודעת שבארץ קופות החולים ובדיקות הדם השגרתיות מכניסות גם את בדיקת ויטמין D. ככה למשל אני גיליתי לפני כמה שנים שאני מתחת ל... כן, שזה דבר חשוב מאוד. ופה באוסטרליה את אומרת צריך לבקש את זה. צריך לבקש, כן. ורוב כן. הרופאים נותנים את כן. זה וממליצים על זה. עכשיו, מה הסימנים באמת המובהקים? כן. ברגע שמגיעים לרמה מאוד נמוכה, אז יש כאבים במפרקים, בשרירים, עצמות נעשות חלשות, פתאום אנשים יש להם שברים, כן. יש ירידה באנרגיה, בעיות בחניכיים, בעיות ריקבון בשיניים, עלייה במשקל, דיכאון. וואו. שינויים במצבי הרוח, בעיות בשינה, בעיות בזיכרון, זה יכול להשפיע לדמנציה ואלצהיימר. עכשיו, ואלה הבעיות הרציניות, ואז לפעמים זה יכול להיות כבר מאוחר מדי ברגע שזה מגיע. עכשיו, מה בדיוק בדיקת הדם הרע? בדיקת הדם הרע את כמות ה-D25, או ה-D25, שזה מולקולה מסוימת של ההורמון הזה, או של הוויטמין. יש כמה בעצם ויטמין A-D, כמה הורמונים המשפחה הזאת שמתפקדים בגוף שלנו? נכון, מאותה משפחה יש כמה, ויש כמה מולקולות שהן שונות, ורק אחד מהם הוא הפעיל. כן, ה-D25. נכון. עכשיו, הכמות הזו, כמו שאמרנו, האידיאלית היא 50 מיליגרם פר מל. והיא צריכה להיות ככה במשך השנה. וכמו שאמר, בגלל שיש לנו כל כך הרבה חוסמי שמש למיניהם וכך, אז הרבה אנשים סובלים מחוסר ויטמין D. עכשיו, אם אנשים, הבעיה היא שאנשים לוקחים ויטמין D בגלל שזה קל ואפשר ללכת לקנות את זה בכל מקום, אבל צריך די להיזהר, כי גם כשיש המון מחלות שגורמות לכך שיהיה עודף סידן בגוף. זה משפיע על מערכת העצבים בעיקר. נכון, אז אנחנו מגבירים את הסכנה של עודף הסידן. המחלות האלה הן מחלות שכוללות מחלות כליה. אנשים עם בעיות תירואיד, מחלות כמו לימפומה, ידוע שיש להם עלייה בכמות הסידן, אבל צריך מאוד מאוד להיזהר. רק רגע, לא הבנתי, את מדברת על השילוב של ויטמין D וקלציום או רק ויטמין D? לא, אני מדבר רק על ויטמין D אפילו. אוקיי, זאת אומרת שבן אדם עם המחלות האלה לא יכול לקחת ויטמין D כי הוא בסיכון. בדיוק, אז יהיה סיכון. תראה, אני לא רוצה להגיד לא יכול, אבל כדאי מאוד להיוועץ ברופא, כן. כן. כי זה יכול לגרום לסיכונים. עכשיו, גם יש עירוב עם תרופות אחרות. את מבינה, הויטמין D לא עובד תמיד עם כל התרופות. כן. למשל, אנשים שלוקחים סטרואידים לנשימה, כדי לעזור להם לנשימה, הם לא יכולים לקחת ויטמין D. כדורים נגד כולסטרול עובדים כנגד ויטמין D. כדאי מאוד, שוב, כמו שאמרתי, להיוועץ ברוקח או ברופא. השאלה הבנאלית ששואלים הרבה, תגידי, אם אני אלך הרבה לשמש ואני אשתזב בסלריום באופן מלאכותי, אם חשיפה יותר מדי לשמש תגרום לעודף של ויטמין D, או אם אני הולכת להשתזב בסלריום, זה יגביר לי את הויטמין D. התשובה לשתי השאלות האלה הן לא. כן. מכיוון בסלריום מה שאנחנו משתמשים, הקרניים הן UVB, A ולא UVB, ואנחנו צריכים את ה-B שזה בא מהשמש. חשיפת יתר לשמש רק גורמת לקביעת האור, אבל לא להצטברות יתר של ויטמין D, כי באופן הגיוני הגוף הוא זה ששובר את מה שנוצר באור למה שצריך. מה לגבי, אוקיי, אז לא לצרוך ויטמין D כתוסף, אבל אם נניח אוכלים דרך אוכל, לאנשים אני מתכוונת שנמצאים בסיכון במחלות, זה גם לא טוב? תלוי מה. אם זה באוכל... כל המזונות שהמלצנו עליהם קודם. כל מה שאמרנו על הדברים מקודם, הכמות של הויטמין D היא מאוד מינימלית. אוקיי. זה לא כמות מאוד גדולה. ולכן אפשר, אנשים יכולים להסתדר עם זה. אם למשל הם אוכלים את הפטריות האלה שאני קראתי עליהם, שמייצרים כמות רצינית של ויטמין D, אני הייתי נמנעת מזה אם יש בעיות בהגירה של סידן בגוף. מה שאנחנו לוקחים ממאכלים אחרים הוא מאוד מינימלי. למשל בארצות הברית, הממשלה החליטה לייצר חלב מסוים עם העשרה של ויטמין D.
הגוף צובר ויטמין D? כי אני יודעת למשל, ויטמין C לא נצבר בגוף, ויטמין D כן נצבר? אנחנו צריכים החידוש כל הזמן של ויטמין D, כי הוא נשבר מהר מאוד. אוקיי. לסיכום? ולסיכום, כל מה שאני אומרת, הוויטמין D זה דבר מאוד חשוב, אבל כמו כל דבר שאמרנו עליו בתוכנית הזאת, כדאי להיוועץ ברופא וברוקח. כי אם אנחנו לוקחים יותר מדי ויטמין D, זה יכול לגרום לרעילות, ורעילות מויטמין D היא יכולה להיות מאוד מסוכנת. היא גורמת לאנורקסיה, לירידה במשקל, לדפיקות לב מאוד מהירות. מועץ. עלייה בסידן, כמו שאמרנו, שיכולה לגרום להסתיידות כלי הדם ולבעיות בכליה ובלב. אז מאוד מאוד חשוב לבדוק מה שצריך, ולא ללכת סתם ולהגיד, אוקיי, אני חושב שאני צריך ללכת ולקחת ויטמין D. צריך גם לדעת אם לקחת את הקומבינציה, ויטמין D וסידן ביחד וכו' וכו'. ברור, ברור. אורלי, כמו תמיד, הערת לנו את הערב. שיהיה לך אחלה ערב, ותודה רבה, ולהשתמע, ושנהיה בריאים, כמובן. שנהיה בריאים, תודה רבה. ולהשתמע בקרוב, ביי ביי.